בעזרת השם אתמורך, יוים בייס, לסדר ויגש. א' דרש חודש טבת, ווב, חנוכה, עד תשע"ה. אתה מוכרח להתחזק בכל הכוחות. זה לא עצה שתשבר מכל דבר. תאמין לי שאין אדם בזו אלא שלא עובר עליו איזה משבר. והכל לטובתו. החכמים הקדושים אומרים, חייב אדם לברך על הרע, כשם שברך על הטוב. אומר הגר"א, איפה שכתוב, בדברי החכמים הקדושים חייב, זה מוכרח להיות עד מסירת נפש. ולכן אם חכמים הקדושים אומרים, חייב אדם לברך על הרע, כשם שמברך על הטוב, זה צריך להיות אצלך במסירת נפש. מה אתה חושב שעובר עליך איזה משבר סתם ככה? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, הקדוש ברוך הוא רוצה שתבוא ותבכה לו. ריבונו של עולם כואב לי. הוא נותן לך צביטה שתצעק, איי עובי שבשמיים. כואב לי, אתה מקבל סתירה כדי שתצעק, איי, אובי, כואב לי. זה מה שעובר על אדם. הקדוש ברוך הוא רק טוב, כמו שכתוב. טוב הבא אל הכל, ורחמה בכל מעשוף. אם רואים שבני אדם סובלים מה שסובלים, זה מפני שהקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות שלנו. הוא רוצה שנתפלל עליו, שנדבר אליו, ולכן אל תהיה בטלן. עובר על המשברים, יש לך את הכתובת אל מי לברוח? רבי נזל אומר לקוטה מרן, חיליק בי סימן פי דלת, שהשער והפסח להיכנס אל הקודש ברוך הוא, זה הפה. תפילה. אדם צריך להרגיל את עצמו כל דבר קטן, רק לבקש את הקודש ברוך. ולכן אני מאוד מבקש אותך, תוציא ממך את הדיכאון, תפסיק כבר להיות שבור. אתה לא רואה שהסמחמם שובר אותך לגמרי ורוצה לעשות ממך אפס, שאתה כלום? למה אתה נותן לו את ההזדמנות לזה? ושוב שובר לך איזה משבר? לך במקום שאין שם בני אדם ותדבר על הקודש ברוך הוא, וזה ילחך לך את המוח. כתוב בזוהר, כל יום יוצא בסקל מהשמיים. מי מכם יכול להפוך את החושך לאור, את המרירות למתיקות? מי שיכול לראות את זה, יש לו שכר גדול בשמיים. ולכן תשמע, טוב, מה שאני אומר לך. יש לנו רבא כזה שרואו לנו לשמוח מאוד עם הרבא הזה, שמגלה לנו את הקודש ברוך הוא, בגיל רב כזה עד שפותח לנו את הפה לדבר אל הקודש ברוך הוא. שדבר זה רק משיח צדקנו יגלה לכל העולם כולו. ואנחנו זכינו שרבנו ז"ל אומר את זה לנו עוד עכשיו. בשביל זה אמר רבינו ז"ל, מה ההפרש ביני לבין משיח? אצל משיח כבר לא יהיה בחירה. כולם יראו גיל לקוס כזה, יתקיים כמו לאורץ לדעס לבעיה. עד שכולם יפתחו את הפה לדבר לקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב. יעוז הפך לכל העם בסוף הבריאה לכל הבעיה. כולם ידברו לקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו עדיין יש בחירה. אבל השמחה שלנו שרבי נזל מגלה לנו שהכל ממנו יסבור, ומה שעובר עלינו זה רק ממנו יסבור. הוא רוצה לשמוע את הקול שלנו. זה מקבל צביטה, זה מקבל סתירה, זה מקבל ביתה, זה מקבל נזיפה. כל אחד מקבל את המנה שמגיע לו לפי שורש נשמו עשוי, לפי תיקון. כל העולם שהוא צריך לתקן, עליו להתחזק ולא להתייאש, אלו לברוח על הקודש ברוך הוא.
ולכן אני מאוד מבקש אותך שתפסיק להתלונן, תפסיק לבכות, תפסיק להיות בעצבות, במרירות, בדיכאון, תתחיל כבר לדבר אל הקודש ברוך ותפתח את הפה שלך במקום שתדבר לו שנאור הרחיל לצונס, לא רואה מה שקורה היום. במקום לדבר מהקודש ברוך הוא, לפרסם שהם לא יכולים להיות סקווידוי, עוסקים רק בפוליטיקה של שקר, זה נגד זה, זה נגד זה, ושוכחים מהקודש ברוך הוא. הרי סוף כל סוף הכל יהיה רק כפי שהקודש ברוך הוא רוצה. לכן במקום לדבר שטויות, תתחיל לדבר על הקודש ברוך הוא. לכן תגיד את עצמך, ללמוד כל יום חומש ורעש ומפרשת השבוע. הנה היום מתחילים ללמוד פרשת ויגש. תלמד כל יום שניים מיקרו ואיכול תרגום. אל תגיד שאתה לא יכול, אתה לא רוצה. תתחיל ללמוד משנה, פרק, שתי פרקים. אתה יודע מה זה ללמוד פרק או שתי פרקים משנה עשר יום? אתה מזכח את הנשמה שלך. אתה טוען שאין לך פרנסה? משנה עולה בדיוק כמספר פרנסה. תנסה. ככל שתלמד יותר פרק, אחר פרק משנה, אז יהיה לך פרנסה בשפע. פעם כולם תלמד בכל יום דף היומי, דף גמרא. היום הדף יבומס אינטס. ולכן תיקח גמרא, תגרוס את הדף גמרא. אתה יודע מה זה ללמוד גמרא כל יום? ממשיכים על עצמם את הארבע מלאכי השמירה. גבריאל, מיכאל, רפאל, אוריאל, רוזנטייבס, גמרא. ולכן תפסיק להתלונן, תפסיק כבר לבכות. אל תהיה בכיין. כל דבר קטן, כאילו כל העולם נפל עליך. רבן עזל אומר, וקוטמרן, חלק א', סימן א', שהיצע הורא משגע את האדם לגמרי. הוא עושה אותו משוגע. וכן אומרים חכמי הקדושים. אין אדם חוטא אלא נכנס ברוח שטוס. ולכן, אומר רבן עזל קוטמרן, חלק ב', סימן ז', כל אחד כפי עבירות שלו, כך יש בו שוט, עד שיש בני אדם שמשוגעים לגמרי. ומה שגאון שלך, שאתה עצוב, ממורמר, כאילו זה סוף העולם. תפסיק כבר לבכות, תפסיק כבר להתלונן. תתחיל לדבר על הקדוש ברוך ותספר לו מה שעובר עליך, ואז תצא מכל הצרות שלך. תתחיל ללכת לבית הכנסת להתפלל שחרית, מנחה, ערבית, במניין דייקה. תמלאו לך על כל הבנסיך. ותלמד בכל יום, המיקרו, מישנו, גמורה, שזה השירות הכי גדולה של אדם. פעם כולם תהיה רק בשמחה. ואתה צריך לשמוע כל יום כלי זמר ולרקוד מרוב שמחה, שזכית לברות מזרע ישראל, לסעני גוי כגוי הרוצויס. ולכן אני לא רוצה שעוד פעם תגיד לי שאתה הכי מומלל בעולם ועליך עובר מה שלא עובר על אף אחד, אין דבר כזה. הכל אחד ואחד וזה רואה לו מעובר, ועיקר הגולה שלו לראות על מי הוא יפנה באיש צרה. ולכן פתחתי לך את הדלת שתוכל להיכנס אל הקודש ברוך הוא. קודש ברוך הוא יעזור לך. בכל העניינים, רק תהיה בשמחה, שיהיה לך חודש מבורך וחנוכה שמח.